ברוכים הבאים לוויז'ן דוז'ו. התחלנו את המסע במטרה לייצר חלל שיאפשר לנו להתחבר בחזרה לעצמנו דרך הגוף. הרעיון הוא באמצעות סאונד, תנועה וויז'ואל לעורר נוכחות. כשתהיו בפנים, אתם תרגישו ותחוו את עצמכם כפי שלא חוויתם מעולם. אנחנו רוצים לקחת את זה ל-next level. יש לנו עוד מלא חלומות להגשים, כדי להעצים עוד יותר את החוויה. וכל הדבר הזה צריך להגיע לפלאיה ולמקומות נוספים. אנחנו חולמים בגדול, ואנחנו מקווים להגשים בגדול. עם העזרה שלך ושלך, כנראה שנצליח לגרום לזה לקרות טוב יותר. אז תודה על התמיכה, ונתראה בדוג'ו.